ימים מתוחים מאוד, וכן נאמר רב נגד, לוחם הימ"מ נועם רז, הוא לוחם הימ"מ הראשון שנהרג בפעילות מבצעית מאז 2011, והוא נקבע מותו ביום שישי האחרון. יוני בן מנחם, חוקר בכיר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב לכם. טוב, מות העיתונאית, מעבר למותה גם כמובן שירין אבו אקלה, פיגוע הסברתי מאוד מאוד גדול, ואנחנו יודעים שההסברה יש לה השלכות גם על הזירה הממשית. כן, תראה, זה מחדל גדול מאוד של ממשלת בנט, אבל אי אפשר רק להאשים את ממשלת בנט, גם ממשלות לפניו הזניחו את נושא ההסברה, סרסו את משרד החוץ, סרסו את מטה הסברה הלאומי. כשבנט נכנס לתפקיד, הוא הבטיח כל מיני הבטחות שהוא ישפר את הסברה של ישראל, הוא מינה אדם בשם אלעד טנה, נדמה לי, לראש מטה הסברה הלאומית, ואמור היה להוביל את הסברה ביחד עם משרד החוץ ועם עוד דובר צהל. אבל מה שאנחנו רואים זה מחדל הסברתי ענק של מדינת ישראל בכל התחומים. זה מתחיל בדובר צהל ועובר למשרד החוץ ולמשרד ראש הממשלה. אין קריאה אסטרטגית של האירועים, אין תכנון קדימה, אין דוברות רצינית. הדוברות בעיקר עוסקת ביחסי ציבור לגוף שהיא מדבררת אותו, ולא חושבים על טובת המדינה. זה דבר שהוא ממש מזעזע. פה צריך לעשות ממש... אבל רגע, בפרשה הזאת ישראל גם לא התנהלה נכון בזירה הבינלאומית? תראה, היו כמה צעדים נכונים, אבל באופן כללי, אני אתן לך דוגמה, לא יכול להיות שדובר צהל בהתחלה, שהוא עלה לשידור מיד אחרי שנודע דבר מותה, הוא טען שמחבלים פלסטינים ירו עליה. זה דבר שגרם נזק גדול מאוד לישראל, וצריך מאוד מאוד להיזהר עם הדברים האלה. זה אירוע שגרם נזק גדול וימשיך לגרום נזק גדול, מכיוון שהפלסטינים עכשיו מחזיקים את זה ככלי מדיני כדי לנגח את ישראל. הם רוצים להוקיע אותה בבית הדין הבינלאומי בהאג, מי שעושה פשעי מלחמה. הם רוצים לנצל את זה לצורך הביקור של הנשיא ביידן בישראל כדי ללחוץ אותו שיעביר את הקונסוליה האמריקנית לירושלים, כדי שבעצם המהלך הזה יבטל את ההכרה של הנשיא טראמפ בירושלים כבירת ישראל. והם רוכבים עכשיו על הכלי הזה, ואנחנו נתנו להם מתנה בחינם, וזה דבר שהוא מאוד מטריד. בוא נדבר רגע על ג'נין, גם העיתונאית הזאת נהרגה בחילופי ירי סמוך לג'נין. שירין אבו אקלב. וגם לוחם הימ"מ נועם רז, השם יקום דמו, נהרג גם במהלך פעילות מבצעית, גם שם, בג'נין, שכבר מוגדרת כיום בירת הטרור של יהודה ושומרון. תראה, אם אתה תיכנס לאתר של המרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, אתה תראה שכבר אנחנו לפני שנה פרסמנו סדרה של מאמרים על זה שג'נין היא בירת הטרור, והתרענו וקראנו לצהל לטפל בדבר הזה, ושום דבר לא נעשה. עכשיו גם אני רוצה להגיד לך שהמחדל הזה ממשיך. ספר לנו שנייה, אבל בוא תתאר קצת על ג'נין. כן, תראה, ג'נין, הרשות הפלסטינית איבדה כל שליטה על האזור הזה של ג'נין. אני מדבר איתך על העיר ג'נין, על מחנה הפליטים שצמוד לה, ועל הכפרים שסובבים אותה, רומנה, קבטיה, אליימון. יש שם כמה כפרים בעייתיים. אנחנו מדברים על אלפי כלי נשק בלתי חוקיים שנמצאים בשטח. אנחנו מדברים על מאות מחבלים חמושים מכל הארגונים, כשהארגון המוביל זה הג'יהאד האיסלאמי, ואני מדבר גם על חומרי חבלה, חומרי נפץ, מטענים, מכל הבעל היד. ברגע שהם יקבלו הנחיות מהמפקדות שלהם, אני מאמין שגם יתחילו לייצר פיצצות, פיגועי התאבדות. הכל מוכן, התשתית היא קיימת,
ופה צריך לעשות פעולה צבאית מקיפה לפרק את התשתית הזאת, כיוון שאפילו הרשות הפלסטינית היא לא הצליחה להתגבר, והיא מכירה היטב את השטח, ויש לה הרבה מקורות מודיעין שפועלים בתוך האוכלוסייה שם. אז פה יש דבר שהוא סכנה גדולה לישראל, מכיוון שהמפלצת הזאת שהולכת וגדלה מיום ליום, היא זולגת בטרור שלה לתוך שטח ישראל. אז אנחנו ראינו כמה מחבלים שבאו מאזור ג'נין ועשו פיגועים בתוך ישראל, כמו המחבל הזה שעשה את הפיגוע בדיזינגוף בתל אביב, והתופעה הזאת תימשך, מכיוון שהם רוצים עכשיו לנקום את דמם של אותם מחבלים שחוסלו על ידי צה"ל, והם מנסים להעביר את הטרור ללב ליבה של ישראל. עכשיו, לצה"ל יש מדיניות שנקראת כיסוח דשא, שעושים מדי פעם פשיטה על מקום כזה או אחר בהתבסס על מידע מודיעיני, ועוצרים ומחסלים מחבלים, אבל זה לא מספיק. צריך לעשות פעולה רצינית מאוד, לא רוצה להגיד, לקרוא לזה חומת מגן 2, אבל משהו בסגנון הזה, לכבוש לפרק זמן מוגבל את כל אזור ג'נין והכפרים שסובבים אותו, ולנקות את השטח בצורה יסודית. גם ככה אנחנו חוטפים ביקורת בינלאומית, אז לפחות לנצל את הדבר הזה שאנחנו נמצאים במתקפה בינלאומית ולעשות את הפעולה הביטחונית ההכרחית. עכשיו בוא נראה רגע, כי במשך שנים אנחנו כבר התרגלנו שיחסית מיהודה ושומרון כבר לא יוצאים פיגועי טרור מאז האינטיפאדה השנייה, מאז מבצע חומת מגן. כל המבצעים מאז היו בעיקר באמת ברצועת עזה או בסמוך אליה, ופתאום זה נראה שהפיגועים מיהודה ושומרון חוזרים אחרי שנים. כן, ואני לא מקבל פה את מה שאומרים בצהל, או לפחות מה שמצטטים מגורמי מודיעין בצהל, שהחמאס אין לו יד לעניין הזה. תראה, הפיגועים האלה הם בעיקר תוצאה של הסתה, ואת ההסתה מוביל בשנה האחרונה ארגון החמאס בצורה מאוד שיטתית ומתוחכמת באמצעות הרשתות החברתיות, גם באמצעי הקשר של החמאס. הם הכריזו על מבצע מה שנקרא השחר הגדול, תפילת השחר במסגד אל-אקסה, וזה משמש במה להסתה אדירה. הם משווקים את הנרטיב השקרי הזה שנקרא מסגד אל-אקסה בסכנה, וזה מכניס את המוטיבציה לטרור. אם אתה מוסיף לזה גם את ההכנות בשטח ואת הבניית התשתית הצבאית החבלנית בצפון השומרון, שצהל לא מטפל בה אבל לא באופן יסודי, אתה מצרף את שניהם ביחד, והנה אתה מקבל את הסיבה לפיגועים. יונן בן מנחם, חוקר בכיר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, תודה רבה, בשורות טובות. תודה לך, יום טוב.